טריק, התערבות כשהניצחון ידוע מראש. מה צריך? 6 כוסות עם משקה וכוס גדולה, גם היא מלאה במשקה כלשהו, שיכולה להכיל בגודלה את הכוסיות הקטנות. התערבו עם חבר שתסיימו את המשקה בכוס הגדולה וגם את 3 הכוסיות לפני שהוא יסיים לשתות את תכולת 3 הכוסיות הנוספות. כיצד תעשו זאת? קודם כל הציבו תנאי. אני לא נוגע בכוסיות שלך, ואתה לא נוגע בשלי, וגם עד שאיני מניח את הכוס הגדולה, אסור לך להתחיל. אחרי שהחבר או החברה יסכימו לתנאים, התחילו לשתות את תכולת הכוס הגדולה. סיימתם? יפה, כעת הפכו את הכוס הגדולה ריקה, והניחו אותה כך מעל אחת הכוסיות שלו. שתו לכם לרוויה, לחבריכם אסור לגעת בכוס הגדולה שלכם, ולכן לא יסיים לעולם את 3 הכוסיות שלו.